הסויד הגולוי, שיעור מספר 70. אנחנו הרבה פעמים בספר, בסויד הגולוי, מביאים את דבריו של החזון איש. החזון איש הוא היה אחד מגדולי הדור, הדור הקודם, שכל כך הרבה דיבר על עניין אמונה וביטחון. זה נכון, שעל פניו זה נראה שהחזון איש הולך על השיטה, כמו שאנחנו מבררים בתוך הספר, שהביטחון הכוונה היא שכל מה שהקדוש ברוך עושה זה לטובה. אבל כבר דייקנו וכבר אמרנו על זה, שאם כל זה, גם החזון איש עצמו בספר אמונה וביטחון, כותב שם את החלוקים האחרים של ביטחון, שמה שאדם באמת רוצה, והוא מביא את עצמו לבירור חזק של אמונה וביטחון, הקדוש ברוך ייתן לו את מה שהוא רוצה. אנחנו מוצאים את הדברים האלה גם במקומות אחרים, בדברי החזון איש. בחידוש של החזון איש, כן? בחידוש שלו, על התורה, מסכת בבא בסרה. סימני ספקות יות חס. שם יש את הסוגיה של תלמיד חוכם, אם הוא צריך לשלם מיסים על השמירה של העיר, וכתוב בגימורת, תלמיד חוכם לא משלם, כי התוירה מגינה עליו. כותב שם החזון איש. כי באמס, התוירה באמת מגינה על התלמיד חוכם, והם לא נתונים למקרה הטבע כמו שאר בני אודם. ואז מוסיף החזון איש, כי השגוחה של הקדוש ברוך הוא על הבני אדם, זה כפי גוידל מיילס הביטוכן שהאדם יש לו, וכפי מה שהבן אדם מביא את עצמו לידי להשליך את יהובוי רק על השם, כך הקדוש ברוך הוא באמת שומר עליו. זאת אומרת, למה התלמיד חוכם לא צריך לשלם על השמירה? כי באמת לתלמיד חוכם יש יותר שמירה בגלל גוידל הביטוכן שלו. כי הביטוכן בעצמו שהבן אדם מביא את עצמו לבירור המחשובס, לבירור השקופס, וממילא זה מביא לו מחשבות ורגשות של אמונה וביטוכן והקדוש ברוך עד כדי סמכות והישענות לגמרי על רחמי וחסדי השם, זה בעצם גורם שהבן אדם הזה יותר שמור. כי התיצואה של הביטוכן, של השמירה, של המילוי המשאלות של הבן אדם, זה תלוי כפי גוידל מיילס הביטוכן, והתלמיד חוכם בכוח התוירה, יש לו יותר ביטוכן. זה דבר גם ככותב החזון איש, בקונטרס אחרון, חיליק א' באיגרת בייז, אז כותב מפורש. כל שיוסים או אודום מפתחוי בבוירה יסבורך שמוי, כן יעלה וכן יצליח. העלאה וההצלחה, השמירה והתקווה שהבן אדם יש לו זה לפי גוידל מיילס הביטוכן שלו. זה דבר אנחנו מוצאים גם מרבי צחוק זאב סולובייצ'יק, חידושי הגריז על התוירה. מביא שם, מתרגם, מפרש את הפסוק של עוז תסענג על השם ואיתן לכו משאלס לבכו, פוסק בתהילים פרק ל"ז. אומר רבי צחוק זאב סולובייצ'יק, על ידי הביטוכן אפשר להשיג כל דבר. כי אם הביטוכן שלך יהיה בבוירי קולוילומים בצורה כל כך חזקה, עד כדי כך שאפילו לפני הישוע אתה כבר מרגיש את התיינוק של הישוע, עוז תסענג על השם, אז אתה תזכה שיתקיים בך המשך הפסוק, ויתן לך משאלס לבך. כי הכל תלוי לפי ערך שלימוס הביטוכן. כמה שיש לך יותר שלימוס בביטוכן, אז הקדוש ברוך הוא באמת ממלא אותך כפי יויסוי מידה, לשלם לך את כל משאלס לבכו לטויבו ובערכו וגדולו. הגריז מוסיף, שאל תחשוב, שאם אתה כבר תקבל את כל משאלס לבכו לטויבו, כבר לא תצטרך מכאן ועדה לביטוכן. אני אומר, לא, אז אתה מאבד. אתה מקבל מתנה אחד ומאבד מתנה יותר גדולה. כי אז הוא מאבד את המדרגי והמתון הנפלא של מידס הביטוכן בעצמו. אלא ודאי מוסיף שם הגריז, שמעבר לזה שהקדוש ברוך הוא ממלא לבכו, ממלא משאלס לבכו לטויבו, הוא גם נותן לך בשכר הביטוכן, שמעכשיו יהיה לך עוד יותר חוזק ועוד יותר אומץ בלב, כדי שתזכה מעכשיו לביטוחן עוד יותר גדול. וממילא יוצא שמעכשיו אתה תהיה עוד יותר מאושר. כי בזכות הביטוחן אתה תזכה לביטוחן יותר גדול. וזה השכר הגדול שלך. וכמה שיש יותר ביטוחן, אתה יותר יכול לחשוב טוב. אז ממילא אתה יכול יותר לקבל משאל הסליף חולטוי בו, וככה זה חוזר חולי לו. ועד כמה אנחנו צריכים לעבוד על עצמנו, להביא את עצמנו לבירור המחשבות וההשקפות של אמונה וביטוחן,
גם כדי לזכות לעוד אמונה וביטוחנו, וגם כדי למעלס את כל משלס לבין אלה טועבו.